סצנה מספר 1, שוט מספר 1, טייק מספר 10. מישהו יכול להביא לי כיסא בבקשה? תודה. אני צריך את הפריים יותר בקלוז, הייתי אומר, תתקרב קצת עם המצלמה. צריך להיות הרבה יותר מורגש, אתה יודע. לא. פיק-אפ. את הסיגריה אתה צריך להדליק במקביל ולא אחרי, ואת הטקסט אני רוצה שתגיד טיפה פחות מודגש. יותר טבעי. בואו נעשה את השורה הזאת עוד פעם. 3, 2, 1, אקשן. אני צריך את הפריים יותר בקלוז, הייתי אומר, תתקרב קצת עם המצלמה. זה צריך להיות הרבה יותר מורגש, אתה יודע. עוד פעם. עכשיו פחות באדישות. אתה מדבר לצוות, תבקש מהם מה לעשות, כדי שהצופים ירגישו משהו. אנחנו נשארים בקלוז. 3, 2, 1, אקשן. אני צריך את זה יותר בקלוז. הייתי אומר, תתקרב קצת עם המצלמה. צריך להיות יותר מורגש, אתה יודע.